פתוח. שלום, ברוכים הבאים לפרק של היום. והיום אני מארחת את יעל. שלום יעל. שלום רבקה. כיף שאת פה. יעל בן יעקב היא אימא ל6 ילדים. אנחנו מכירות כבר מעל 20 שנה. וזה כיף ככה שיש קולגה בתחום. יעל יש לה קליניקה בלוד, היא נטורופטית שמומחית בליווי של נשים וילדים עם דלקות חוזרות. איך לצאת ממעגל האנטיביוטיקה. היא מעל 10 שנים בתחום הטיפול. וזהו, היא פה היום לספר לנו קצת על עצמה ועל הדלקות חוזרות ואיך הגעת לזה. יאללה, ברוך הבא. ברוכה נמצאת וברוכים הבאים וכיף מאוד גדול להיות כאן. אז באמת אני אשמח לספר קצת על הקשר שלי לנושא הזה. מגיל 20 אני חושבת התמודדתי עם הרבה מאוד דלקות שקדים שהיו מגיעות וחוזרות ושוב באתי מעולם מאוד קונבנציונלי, כל הנושאים שהיום אנחנו מדברים עליהם בכלל לא חלפו בראשי, אפילו לא קצת, ואני ממש זוכרת איזושהי סיטואציה שבה הגעתי לרופא עם חום גבוה, רועדת, עם הדלקת שקדים, בקושי מסוגלת ללכת לרופא, והרופא נותן לי את האנטיביוטיקה, ואני לוקחת אותה, ואחרי יומיים מרגישה את הרגיעה הזאת בגוף, ומודה על האנטיביוטיקה, כמה זה עזר לי, באמת להיפטר מהכאב הזה ומהסבל, ובדיוק שבועיים אחרי כן, מוצאת את עצמי, קובעת שוב תור לרופא, כי הגיעה שוב דלקת. ואני זוכרת שלמרות שהיה לי אפס הבנה אז בעולם הזה של רפואה משלימה ושל גוף נפש, אני חושבת לעצמי, משהו לא מסתדר כאן. איך יכול להיות שהתרופה שבאה לרפא אותי לא עבדה כמו שצריך? איך שבועיים אחרי זה אני שוב חולה באותה מחלה. מהנקודה הזאת ככה התחלתי לחשוב מחשבות, עוד לא עשיתי איתם שום דבר. אבל זה מדהים מה שאת אומרת, כי בעצם אצל כל אחד בטבע שלנו יש איזה קול פנימי שיכול להתעורר או מתעורר בדרך כלל שאנחנו במצוקה, שבא ואומר משהו פה לא הגיוני, אולי אפשר אחרת. לא יכול להיות שאני שוב ושוב ושוב באותה סיטואציה של כאב, של סבל, וצריכה את האנטיביוטיקה רגיעה, ואז עוד פעם ועוד פעם. יש משהו במעגליות הרפטטיבית הזאת שהיא מייאשת, היא מתסכלת. היא מאוד מתסכלת. אנחנו גם אנשים שכאב בדרך כלל מפעיל אותנו. וגם אם אנחנו נרצה לעשות תהליכים מורכבים ועמוקים, ברמה הראשונית אנחנו מגיבים לסבל ולכאב. ולכן אני חושבת שגם באמת רובנו, כל מי שסובל פה, כל מי ששומע אותנו, ויש לו עניינים שחוזרים על עצמם, וזה גם יכול להיות ממקומות אחרים, מערכת עיכול שמייסרת אותו, וכאבי ראש ודברים בעור. המקומות האלה בדרך כלל, קודם כל אנחנו מחפשים עליהם ריפוי. לפני כל העומק שנדבר עליו היום, אנחנו פשוט רוצים שהכאב ייפסק, שהסבל ייעלם, וזה הדבר הכי טבעי. וכן, וזאת הייתה איזושהי קריאה ראשונה שהצלחתי לשמוע. אחרי כמה שנים בעצם הגעתי לעולם של הנטורופתיה. התחלתי ללמוד תזונה וצמחי מרפא ורפלקסולוגיה, שזה האהבה המשותפת של שתינו. זה, שתינו רק מדברות על זה זורחות, רואים? זה קרן אור. ממש, ממש. אהבה גדולה. ממש, המון כלים באמת שניתנו לנו פה בעולם לעזור לעצמנו. ותוך כדי הלימודים התחלתי לשים לב שאני פחות ופחות חולה. באופן כללי, לא רק בדלקות שקדים. התחלתי לשים לב שאני בריאה יותר, והתחלתי לחקור את הנושא. זה היה מחקר בהתחלה על בעלי ועל הילדים שלנו ועל המטופלים, ובאמת ראיתי שמערכת חיסון זו מערכת שיש לה הרבה מה לומר לנו, כשהיא מתחילה להיות פעילה. והיא פעילה במחלות, אוקיי? היא פעילה לא רק בבריאות, היא פעילה גם כשאני סובלת. יש שם מסר בשבילנו, יש שם דברים שחוזרים על עצמם, ויש לנו המון מה לעשות כדי לשנות את המצב שלנו.
שזה ככה אחד המסרים שאני רוצה באמת להוציא את כולנו פה היום מהפודקאסט הזה, שיש המון בידיים שלנו. וככה באמת הגעתי לטפל בתחום, והיום רוב מה שאני עושה בקליניקה זה באמת נשים וילדים שסובלים מדלקות חוזרות, ממערכת חיסון, גם מבעיות כרוניות יותר, שזה בעצם אנחנו רואים כל מיני מחלות אוטואימוניות וכל מיני מחלות כרוניות שאת גם מכירה מהקליניקה אצלך, רבקה. בטח. שבסופו של דבר, בדרך כלל הדפוסים האלה מגיעים לא סתם. נכון, נכון. בעצם את אומרת שיש, כשאת סבלת מאוד וכאב לך מאוד והלכת לרופא, היית צריכה את האנטיביוטיקה שתעזור לך באותו זמן. אבל במקביל ככה התחדדה לך נקודה שאולי יש לך מה לעשות בבין לבין. אולי לרווח קצת את בין אנטיביוטיקה לאנטיביוטיקה, בבין לבין מה את יכולה לעשות, מה כן בידיים שלך, גם כדי למנוע, שלא ישנה כל כך הרבה פעמים, וגם בכלל לחיות יותר טוב, לא רק בהקשר של האנטיביוטיקה, בכלל, לפתח מודעות. ובאמת אנחנו נוטים לבוא לטיפול, בעיקר כשהגוף שלנו צורח. וטוב שאנחנו מגיעים לטיפול, אבל כשהגוף צורח, אז פלסטרים, כאילו צריך באותו זמן להרגיע את הסבל, להרגיע את הכאב, כדי שנוכל לתפקד. ואחרי שאנחנו ככה מרגיעים את הכאב, יש שלב שהוא קריטי, שהוא ממש חשוב, שבו אנחנו מתבוננים ובודקים ולומדים איך לחיות יותר טוב. כמה מזה באמת בידיים שלנו, שיכולים לשפר את אורח החיים שלנו. אז זה באמת נקודה מעניינת. אני ממש רוצה להתחבר לדברים שלך, ולומר שכשאני מחליטה להתבונן מה הגוף שלי מספר לי בדלקת הזאת, למה היא חוזרת שוב ושוב, אז קודם כל יש פה מקום של כבוד לעצמי, כבוד לגוף, כבוד למה שקורה לי בגוף, וזו נקודת פתיחה מעולה לכל תהליך של ריפוי, כל תהליך עמוק של ריפוי שאני רוצה לייצר אצלי. אז יעל, תספרי לנו מה זה בעצם דלקת, מה זה בעצם מערכת החיסון, ונתקדם משם. אוקיי, אז מערכת החיסון שלנו זה בעצם החוסן שלנו, היכולת שלנו להתמודד עם העולם. כשאנחנו מסתכלים על זה ברמה הביולוגית, אנחנו יכולים ממש לדמות את זה לצבא. יש לנו צבא שלם בגוף, כל מה שאנחנו מכירים מספירת הדם הלבנה שלנו, שאנחנו עושים בדיקת דם בקופת חולים, אנחנו רואים שם כל מיני ערכים, הנוטרופילים, האזונופילים, וכל מיני פילים כאלה. הרבה פילים. שאנחנו מנסים להבין את טבעם, זה בעצם החיילים שלנו. מי שמאיתנו ותיק יותר וזוכר את החיים, אז אתם ממש אפשר להיזכר בחיילים האלה שנמצאים, ובעצם שומרים מפני כל האויבים והסכנות שמסתובבות, שזה בעצם כל המיקרואורגניזמים שנמצאים סביבנו, פתוגנים ווירוסים וחיידקים, שנמצאים גם פה עכשיו בתוך החדר הזה, ואצל כל אחד מאיתנו אנחנו חיים איתם על האור, באוויר וגם בתוכנו. באמת זה, הרבה פעמים אנחנו מנסים לייצר איזושהי סביבה סטרילית, כן? כל החיידקופובים וכל אבל אין סטריליות בעולם, תמיד, תמיד, תמיד מסביבנו יש חיידקים ווירוסים, וכל הזמן יש באוויר דברים. אנחנו לא יודעים, לא מודעים לזה ולא מרגישים את זה, בגלל שמערכת החיסון עושה עבודה טובה, ונלחמת בהם. נכון מאוד. אבל זה קיים כל הזמן, אין ריק, אין סטריליות, אין משהו נקי, ואפשר לגעת בנקודה הזאת בכל כך הרבה רבדים. עכשיו אנחנו נמשיך בביולוגי, בפיזי, בהזדמנות נרחיב על זה עוד. מעולה. אז בעצם דלקת היא תגובה מורכבת של מערכת החיסון לאיזשהו גירוי שהיא מזהה כמזיק. יש פתוגנים שנכנסים, חומרים רעילים, משהו שבעצם גורם למערכת שלי להגיב. המטרה המקורית של התגובה הדלקתית, כמו כל מה שעושה מערכת החיסון,
זה בעצם להסיר את התאים הפגועים. כל תגובה של מערכת החיסון, גם כשיש לי חום גבוה, גם כשיש לי סבל, המטרה של הגוף היא בסופו של דבר להעביר את המחלה הזאת, להוציא את החיידקים האלה מהגוף. כן, לשמור ולהגן עלינו אפרופו החיילים שהזכרת. נכון, נכון. רק שלא תמיד התגובה הזאת היא מספיק יעילה. ולפעמים אנחנו מתחילים לזהות מצבים אצלנו, שהמערכת מתחילה להיות בתגובתיות יתר. אנחנו פתאום רואים שהדלקות לא מסתכמות בדלקת בשנה, או איזה וירוס שחטפתי פעם אלא שדברים מתחילים לחזור על עצמם. זה לפעמים יכול להיות דלקות שונות, יש לי פעם דלקת באוזניים, פעם בדרכי השתן, פעם דלקת גרון, ואנחנו רואים גם נשים וילדים שממש מגיעות עם אותם דברים, ומגיעים באמת שוב ושוב האוזניים, שוב ושוב הגרון. שמבחינה טיפולית, באיזשהו מקום קל יותר לטפל, כי זה מאוד ממוקד. אבל מבחינת הבן אדם, הרבה פעמים הוא אומר, טוב, ככה אני כזאת, 3 פעמים בחורף יש לי דלקות גרון. ככה הילד, יש לו רגישות באוזניים. כאילו, מצד אחד זה יכול להניע לאיזשהו טיפול קצת יותר עמוק, קצת יותר יסודי, שמלווה בו יותר מניעתיות. כן? מניעה, כן? מניעתיות, כן. אמרתי נכון. אני תמיד נותנת את התירוץ שההורים שלי עולים חדשים. עזבו שנולדתי בארץ. בכל מקרה, ככה. אז במידה מסוים זה יכול להוביל אותנו לטיפול, ובמידות אחרות לתקוע אותנו בטיפול. זה ממש טיפול. מדויק מה שאת אומרת. אני יכולה להגיד על עצמי, שתמיד סיפרתי לעצמי, יש לי מערכת חיסון חלשה. אוקיי? מערכת החיסון שלי חלשה יותר משל אנשים אחרים, ולכן אני חולה הרבה. ובאמת מה שקרה זה שפתאום בדרך אגב, מערכת החיסון שלי התחזקה בלי שהתכוונתי לזה, ואז הבנתי, רגע, יש דברים שאנחנו יכולים לעשות עם זה, זה לא הכל מולד, לא זה הכל... זה הרבה יותר בשליטתנו, בכוחנו, לגעת, לטפל, לקחת אחריות שם, כן, ונרחיב על זה בהמשך. ממש. אז באמת, בדלקות חוזרות, אנחנו בעצם רואים איזושהי תופעה שחוזרת על עצמה. אוקיי, יש לנו דלקת, בוא ניקח לדוגמה דלקת בדרכי השתן. אני מגיעה אל הרופא, לוקחת אנטיביוטיקה, או שאני יכולה להתעלם ולחכות שזה יעבור, או שאני אבחר איזשהו טיפול אחר, לפעמים זה אפילו יהיה טיפול טבעי. אני אקח את התוסף הזה, את הצמח הזה, והדלקת הזאת היא באמת תרגע, והכאב ייעלם, אבל אחרי כמה זמן הדבר הזה שוב יגיע לפתחי, ואני שוב סובלת, וכשאנחנו רואים את החזרתיות הזאת, אז באמת המקום הזה מזמן שאלות. למה הדלקת חוזרת? למה היא חוזרת שוב ושוב באותו מקום? מה זה אומר שיש לי כל הזמן דלקות במערכת השתן? זה מקרי? יש לי מערכת שתן חלשה? יש לי מערכת חיסון חלשה? יכול להיות שיש שם דברים אחרים? אני חושבת שאנחנו יכולים להסתכל על זה בהרבה מאוד רבדים. אנחנו יכולים ברמה הביולוגית פשוט לראות שתרופות מפרות איזון של פלורה. יש לנו פלורה במעי, בעצם מערכת של חיידקים שהמטרה שלהם היא לשמור עלינו. החיידקים האלה, המיקרואורגניזמים נמצאים במעי ונמצאים בעוד חלקים. וכשאני לוקחת תרופות, זה יכול להיות אנטיביוטיקה, זה יכול להיות סותרי חומצה, זה יכול להיות מדכאי מערכת חיסון, שזה תרופות שהמון אנשים לוקחים מהמון סיבות. בעצם מה שקורה זה שהאיזון של הפלורה מופר. ושם מתחיל להיות שמח. נכון. שם יש ממש פרצה בגדר. נכון, אם ניקח את הדימוי ממקודם של הצבא, בעצם מה שקורה זה שהאנטיביוטיקה לדוגמה מחסלת את כל החיידקים שלי, את החיידקים הטובים שתפקידם לשמור עליי, ואת החיידקים הרעים שייצרו את הדלקת. ואז למעשה אני נותרת בלי הגנה. בלי הגנה בשערים שלי, אם נחשוב קצת על הגוף, יש לי פתחים בגרון, במערכת השתן, בנרתיק, ובעצם הפעם הבאה הרבה יותר מתקרבת אליי, כי בזמן שבו לקחתי את התרופה שתרפא אותי, אני בעצם גם, בלי כוונה, ייצרתי איזשהו חוסר איזון בשמירה עליי, בשוערים, בשערים. מה עושים עם החוסר איזון הזה? כי יש מקרים שבאמת צריך לקחת אנטיביוטיקה. יש מקרים אז מה בכל זאת? הרי
זה נגזרת. לקחנו אנטיביוטיקה, נלחמנו בחיידק, פתרנו במרכאות את הדלקת, ולפעמים זה הכרח. אז עכשיו, אוקיי, יש פרצה. מה אנחנו יכולים לעשות עם הפרצה הזאת? אז זו שאלה מעולה. וקודם כל ברמת הביולוגיה שוב, אנחנו פשוט יכולים לקחת פרוביוטיקה, פרוביוטיקה דרך אגב אפשר לקחת גם דרך המזון, זה לא רק תוסף, התוסף אפילו יעבוד טוב יותר ביחד עם אינולין, שזה אומר לאכול שורשים, ובכלל סיבים שישפרו את התפקוד של הפרוביוטיקה, והיום אני אגיד שלשמחתי זה אפילו ההמלצה של רוב הרופאים, בדרך כלל רוב הרופאים שנותנים אנטיביוטיקה, יאמרו שכדאי או לא מזיק לקחת פרוביוטיקה במרחק של שעתיים מהאנטיביוטיקה, וזה באמת משהו שמאוד מאוד כדאי. מעבר לזה, אנחנו יכולים להסתכל על עוד רבדים שהדבר הזה נוגע בנו. אנחנו גם הפרוביוטיקה, אנחנו יודעים היום שהיא בעצם משפיעה על כל מערכת העצבים שלנו, על איך שהמוח שלנו חושב. החיידקים האלה שהם כביכול נמצאים במעי, משפיעים מאוד על דיכאון, על שמחה, על נוירוטרנסמיטורים. אני נחשפתי לאיזה מחקר על ההשפעה של פרוביוטיקה, על יכולת קבלת החלטות, and I was mind blown. כאילו, כשהפלורה תקנית במערכת העיכול, בכל מערכת החיסון שלנו, כשאנחנו, יש לנו פרוביוטיקה טבעית, יכולת קבלת ההחלטות שלנו טובה יותר, קלה יותר. זאת אומרת, המון טעויות קטנות וגדולות שאנחנו עושים, פשוט קשורה לבטן שלנו. זה מטורף. דרך אגב, לדעתי זה פרק בפני עצמו, שאנחנו נקדיש לו. נזמין אותך שוב, יעל. שתבואי ונדבר עליו. זה פשוט מטורף. אנחנו לא מספיק מודעים או יודעים להחזיק את ההשפעה של החוסר איזון הפנימי הזה, בעקבות המון תרופות, גם אין לנו מידע על זה. הרופאים לא אומרים לך, קחי תרופה לכולסטרול, קחי תרופה להורדת כאבי ראש, או משככי כאבים כאלה ואחרים, לא נדבר על גלולות, זה גם פרק בפני עצמו יכול להיות, ויש לזה השלכות, זה בסוף חומרים סינתטיים שנכנסים לגוף ומשפיעים עלינו. לגמרי. וזה מטורף, זה באמת מטורף, נושא גדול ממש. מאוד מתחבר גם לרעיון, בסוף אחד הרעיונות המרכזיים בתוך העולם של הנטורופתיה, שזה העולם שאני באה ממנו, זה שמערכת עיכול היא כל כך הרבה מעבר למה שאנחנו מכירים. האם יהיה לי עצירות או שלשול, האם אני אשמין או ארזה, הדברים שאנשים מקשרים באופן אוטומטי לאוכל. היום אנחנו באמת יודעים שמערכת עיכול משפיעה לגמרי על מערכת העצבים ועל מערכת החיסון, ועל מערכת הורמונלית, אבל זה באמת נושא ששווה להקדיש לו פרק משלו. לגמרי. יחד עם כל זה, אני רוצה לומר שלא אחת ולא שתיים מגיעות אליי נשים שלוקחות פרוביוטיקה וחמוציות ודימנוז לכל מי שמכיר את עולם התוספים של דלקות ודרכי השד. נכון. לעשות הכל כאילו בסדר. נכון, לפעמים גם משנות את התזונה, ובכל זאת הדלקות חוזרות. ואני חושבת שזה גם ההזדמנות שלנו פה לדבר על רובד נוסף שנמצא בתוך הדברים האלה שקורים אצלנו בגוף. ובאמת הניסיון להבין מה הגוף שלי מנסה לומר לי. אני אגיד שבעיניי הגוף שלנו מדבר איתנו מאז שאנחנו נולדים. הוא כל הזמן משדר לנו דברים. יש רק בעיה אחת, הוא לא מדבר בעברית. זאת השפה שאנחנו לומדים. הוא מדבר בדרך שלו. מדבר בכאבים, הוא מדבר לפעמים בגירוד, כל מיני דברים אוריים שקורים. באיזשהו שלב גם מתחיל לדבר במערכת חיסון. ובתור ילדים ובתור מבוגרים, רובנו לא גדלנו לשמוע אותו, אוקיי? התרגלנו להתמודד עם כאב בצורה מאוד מסוימת, ברוב הבתים זה באמת יהיה לקיחה של אקמול, לפעמים בבתים קצת יותר... גדלנו שחום זה מסוכן, למרות שברפואה משלימה חום זה בכלל לא מסוכן, ההפך, זו תגובה מאוד טבעית וחיובית של הגוף. נכון. כל מיני מושגים שגם בעצם שפה שלא למדנו אותה, אבל גם למדנו מסרים הפוכים. נכון. או מבלבלים שם, כמו ששיעול זה מסוכן, מחלה היא דבר מעכב, אני לא יכולה ללכת לעבודה כשאני חולה, אני לא יכולה ללכת לבית ספר. כן, הגוף
אז זה תוקע אותי, נכון. כל מיני כאלה. נכון, יש המון המון מסרים שאנחנו בעצם גדלים איתם, שגורמים לנו לא להקשיב לדבר הזה. וכשמשהו קורה אצלנו בגוף שוב ושוב ושוב, ואני אגיד בסוגריים שזה חוץ מהנושא שלנו, יש המון אנשים שמתמודדים עם דברים שוב ושוב, עם מערכת עיכול שמדברת אליהם שוב ושוב, עם כאבי ראש שמדברים שוב ושוב. נכון, וגם החיים קורים שוב ושוב. נכון, ואם כבר הזכרת את זה, אני יכולה לקחת את זה עוד רגע צעד ולהגיד שבאמת גם ברמה הרגשית, הרבה אנשים מאוד התחברו לזה, שלמה דברים קורים לי שוב ושוב, אוקיי? למה שוב ושוב, למרות שאני הכי מתאמצת בעבודה ועושה את העבודה הכי טובה, שוב ושוב כולם לא שבעי רצון ממני. למה שוב ושוב, או החלפתי מקומות עבודה, ואותו דבר קורה עם המנהל החדש, עם הבוס החדש, אותו דבר אני משחזרת שוב ושוב ושוב. נכון. זה יכול להיות באותו מקום, זה יכול להיות במקומות שונים, אבל אותו דבר בעצם חוזר, וזה מזמין אותנו ללמידה. יש את הרמה באמת הביולוגית, הפיזית, שאיתה אפשר לעשות המון דברים, ויעל ממש מומחית בתחום הזה, ממש ממש. ויש גם עוד רבדים, כמו שאת אומרת, שמישהו מגיע ועושה הכל כאילו by the book והכל בסדר, ועדיין זה לא עובד. ויש פה עוד רבדים, יש לנו רובד של נפש, יש לנו רובד של נשמה. נכון. אני רוצה לתת אולי דוגמה למישהי שהגיעה אליי לקליניקה, אני טיפה אשנה, כדי לשמור על הפרטיות, מישהי בת 35, עובדת במקצוע חופשי, הגיעה עם דלקות חוזרות בשתן, הייתה מרגישה בכל שבוע את הכאב, והגיעה ממצב של פעמיים אנטיביוטיקה בחודש. הגיעה ממש לא בשביל לעשות עבודת גוף נפש, אלא פשוט כדי למצוא מזור לכאב. אחד הדברים שקורים הרבה פעמים כשאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה שוב ושוב, זה שהאנטיביוטיקה גם מפסיקה לעבוד. אוקיי? באיזשהו שלב היא כבר לא עושה את העבודה, ואז היא נאלצה להגיע אלייך. נכון. נאלצה במרכאות. כן, היא פשוט חיפשה מזור לכאב, ובאמת התחלנו באיזשהו שינוי מאוד קטן בתזונה, ובאיזשהם תוספים מאוד מדויקים. היה שיפור משמעותי, גם במצב הכאב ובריווח של הדלקות, אבל הדלקות עוד לא עברו לגמרי. ככה מדי פעם המקום היה מתעורר, ככה הייתה מרגישה את הכאב בדרך לעבודה, זה כבר לא היה באותה תדירות, אבל זה עוד היה נוכח שמה. ואז שאלתי אותה, אני אגיד גם שזה המקום שבו אפשר לשאול את המקום הזה, כי בדרך כלל רוב האנשים שמגיעים עם כאב מאוד חזק, אנחנו פחות נעשה איתם עבודת גוף נפש, אלא קודם כל אנחנו נרצה שהכאב יירגע. אז באמת כשהכאב ירד, אז באמת יכולנו להגיע לשאלה הזאת, ושאלתי אותה אם היא מוכנה לעשות עוד צעד קדימה, לנסות להבין מה הדלקת בעצם מספרת לה. מאיפה זה מגיע, למה דווקא הדלקות בשתן, ואז באמת התחלנו לדבר קצת יותר על מה קורה בחיים שלה, והיא התחילה לזהות בעצמה איזושהי נוקשות במערכת שלה, זה נוקשות שיכלה להגיע מול הילדים שלה, מול הדרישות בעבודה, ובעיקר מול עצמה. איזשהו מקום של המון המון כללים, איך דברים צריכים להיראות, איך הבית צריך להיראות בסוף היום, שכל הכלים מפונים מהכיור, והכל נקי ומצוחצח, המון המון עקרונות שלפיהם צריך ללכת, ואין שם מקום להתעגל. וקצת הרחבנו את המקום הזה, דיברנו קצת על הקשר בין זה ובין... מאיפה מגיעה הנוקשות הזאת, למה אני חייבת להחזיק הכל, נכון. מה יקרה אם אני לא אהיה כל הזמן בשליטה, אפרופו החזקת יתר הזאת, או פחד לאבד שליטה, שגם מאוד מדבר עם השלפוחית. ממש. כאילו מה החזקה, הכל חייב להיות כל הזמן, חיילים, מתוקתק, כי אם לא, מה? בתחושה זה שהכל יתפרק, שבאמת זה מאוד מאיים, נכון. חוויה מאיימת, נכון. פנימית. נכון, אז אצלה באמת זה היה מקום שהיה קשור גם למקום של ריצוי, שכולם יהיו מרוצים ממני, וגם באמת למקום של הרבה שליטה. זה הדרך שלי לשלוט בסיטואציה, לשלוט במקום עבודה המורכב שאני נמצאת בו,
ובאמת החיבור שאת עושה הוא חיבור מאוד מאוד מדויק. אנחנו יכולים לראות את מערכת השתן בתור מערכת, לדוגמה, שהטונוס, אם רגע נרחיב את המילה טונוס למשהו שהוא לא רק פיזיולוגי, אנחנו במערכת השתן רואים את המקום הזה של קיבוץ של השלפוחית, אנחנו צריכים לשמור שמה, כדי שבאמת לא יצא לנו בכל מקום. אנחנו מדברים על זה גם בגמילה של ילדים קטנים, ששתן זה דרך חיות מפזרות איזשהו מעגל של שתן מסביבם, כדי באמת לייצר טריטוריה. איפוק, גם מעניין לפגוש אנשים עודף מאופקים, מחזיקים, זה פנימי, חיצוני, ואז יש שם איזושהי התפרצות. נכון מאוד. אנחנו יכולים גם להרחיב את זה, ולזכור גם איפה מגיע השתן. השתן בעצם, הכליות שלנו, מסננות. מוסר כליות, מוסר שאנחנו מכירים. נכון, שלמי שלא מכיר ושומע אותנו, נגיד שעוד בתורה, כתוב על אברהם אבינו, שעוד לפני שהייתה תורה בעולם, הוא למד אותה מכליותיו. הכליות הם בעצם מה שלימד אותו את המוסר, את מה נכון ומה לא. ואנחנו יכולים לראות באמת בכלל בקליניקה שהרבה פעמים עניינים של המון נוקשות, המון כללים, המון חוקים, יופיעו בכל מיני צורות בכליות. ובמקרה שלה זה היה מאוד מאוד מדויק. ובעצם עשינו שם עבודת תודעה, לשחרר את זה דרך תרגילים ודרך תמציות של פרחי באך ודרך הרפלקסולוגיה. וכן, הדלקות עברו. אני אגיד שגם בכלל בחוויה שלה משהו מאוד מאוד נפתח והשתחרר לעולם, איזושהי כלילות שכנראה רק חיפשה לצאת ולהופיע, כלילות שהופיעה גם עם הילדים. אחרי כמה חודשים היא דיברה איתי שהיא החליטה לעזוב את העבודה ועברה לאיזשהו תחום טיפולי, ובאמת אני חושבת ברגע שהיא החליטה להשתמש בגוף שלה כמורה, לא רק לחשוב כמו מחשבות שיש לה הרבה מאיתנו לפעמים, למה זה קורה לי? הגוף שלי, אני שומעת לפעמים מטופלות שמגיעות של הרגשה שהגוף בוגד. הגוף בוגד בי. כן. כן. תוקע אותי, עוצר. כן. ולהתבונן בזה אחרת ולראות, כאילו אני ממש מרגישה שאני מוכרת את זה בקליניקה. מזל שהגוף שלך מדבר, תראי מה זה, הוא לא מוותר, לא לך ולא עלייך. איזה כיף לך כשהגוף שותק הרבה פעמים אחרי זה, זה פשוט מאוחר מדי. יצא לי לפגוש גם מקרים כאלה שאנשים מגיעים, וזה מאוחר מדי, הגיעו לנקודת העל חזור. אז כל עוד הגוף מאותת, מדבר, בוא נשמע אותו, הוא בא לשרת אותנו, הוא כלי העבודה שלנו. זה דברים נפלאים, ומי שמוכן לצעוד שם בדרך, זה מדהים. ובעצם, מה שאנחנו כאילו, כולם יכולים לצעוד בדרך הזאת, כולם ממש. יכולים ללמוד, לזהות את הסימנים, את התסמינים, ללמוד את שפת הגוף, גם אם לא למדנו את זה כשהיינו ילדים. אז מה, אנחנו כל הזמן לומדים דברים חדשים. אני הבומרית, שהילדים קוראים לי הבומרית, אני אשכרה משתמשת בצ'אט GPT, נו באמת, כאילו כולנו לומדים כל הזמן, אז באמת זה אפשרי, ויש המון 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 כלים בידיים שלנו. אחד הדברים היפים ברפואה משלימה, שגם יש הרבה דגש על מניעה, והרבה דגש על לתת למטופל את הכוח. הכוח אצלו, הבחירה, איך להזין את עצמך, איך להחזיק את החיים שלך, איך לנהל אותם, סטרס, שינה, כל כך הרבה בחינות בידיים שלך, ופשוט ללמד את הכלים האלה שתמשיכי הלאה, שלא תצטרכי אותנו, כאילו אנחנו פה, אבל המטרה שלנו לתת כלים שהבן אדם יוכל להחזיק את עצמו טוב. זה ממש ככה, וממש את לוקחת אותי, השבוע הייתה לי מטופלת, דווקא עם סיפור אחר, עם עצירות, שאמרתי, אנחנו מסיימות את התהליך, אני מרגישה שככה את יכולה לצעוד בדרך, וראיתי כזה פתאום איזה עננה של חשש על הפנים שלה, כי באמת זה היה תהליך קצר. מדהים כשהם מתבוננים, כאילו ממש רואים את זה. כן. כאילו משהו כזה עובר, ממש רואים. ואמרתי לה, רגע, לפני שאני משחררת אותך, ולפני שאת ניבלת, בואי נחשוב רגע. במידה והצירות הזאת היא קורית שוב, מה את יודעת לעשות? והיא אמרה, אני יודעת לעשות את הדבר הזה, לעשות נשימות, לאכול ככה וככה. מה פיזית, נפשית, כן. מיומנויות, ממש. ממש. ואז כזה ראיתי שהיא נרגעת. אני יודעת מה לעשות. אני תמיד פה, כאילו, אם את צריכה אותי, אבל
אבל אני יודעת מה לעשות. ואני חושבת שבאמת, ככה, אם יש משהו שהביא אותך ואותי להקליט את הפרק הזה, זה באמת המסר הזה. יש לנו גוף שהוא מתנה. הוא כל כך נבון, ומספר לנו כל כך הרבה דברים, דרך אגב, ממש לא רק הנושא שעליו אנחנו מדברים, הוא כל הזמן מדבר איתכם. וכשנתחיל באמת לתת איזה קשב לדיבור הזה, המקום הזה יכול להקפיץ אותנו בכל כך הרבה רמות, במערכות יחסים שלנו, ובתודעה שלנו, ובלדעת אפילו באיזה סביבה אני רוצה להיות, ובאיזה סביבה אני לא רוצה להיות. וכמו שאמרת, זה משהו שיש לכולנו. לא צריך לשלם המון כסף, להגיע לטיפולים מיוחדים, לקנות את התרופה באייר בסוף העולם. לא, זה כאן, זה ממש אצל כולנו, ופשוט להתחיל לשמוע. אתם תגלו אוצרות. ממש ככה. תודה יעל בן יעקב, תודה שהיית איתנו פה, איזה כיף שבאת. אז מי שרוצה למצוא את יעל, יש לה קליניקה פרטית בלוד, והיא נטורופטית ורפלקסולוגית, ומטפלת עם צמחי מרפא בפרחי בח, מתמחה בפרחי בח, ומעבירה סדנאות של הכן ילדך לחורף, והכן את גופך לחורף, ועוד ועוד ועוד. בחורה חכמה, איזה כיף שהיית פה, תודה רבה. תודה לך רבקה, ותודה על הזכות. מה זה? עונג צרוף. תודה לזאביק, עורך הפודקאסט, ולדביר על השיר פתיחה, וביי, צ'או, שיהיה בשורות טובות, וניפגש בפרק הבא. טיפול פתוח.